Zamir. Breda. זמיר, אי הבנה עם מרי. כדור הולך לעבר זמיר. בן חיים מקבל את זה. מה הוא עושה מול דור הלוי? מנסה לבוא. פרדה חופשי בצד השני. זמיר רואה אותו. זה לא מספיק. אבל נעצר שם על ידי מימון. יציאה מאוד איטית של מכבי פתח תקווה קדימה. בהילוך איטי. מרי רוצה הגבהה. הנה בא הכדור של זמיר, פרדה מפספס, בן חיים! ודלל עודף מצוין לקרן. סוף סוף ראינו התקפה ראויה של מכבי פתח תקווה שמסתיימת בבעיטה של בן חיים ובהצלה גדולה של דלל. הייתה פה תנועה טובה מאוד של בני זמיר לעומק, כדור רוחב טוב מאוד, פרדה כניסה מצוינת לעומק, מפספס את הכדור, בעיטה טובה של טל בן חיים, עצירה מצוינת של דלל. זמיר, כדור אצל מעבי. מסוכן, חבל מאוד מבחינת מכבי פתח תקווה. סיום בוומבלי, צ'לסי זכתה בגביע האנגלי אחרי ניצחון 2-1 על ליברפול. איזו עונה מדהימה יש בסופו של דבר. איזו עבירה של מוסה. שמואלביץ' כמובן בתום ההפסקה, בתום ההתקפה הזו, חייב להוציא למוסה את הצהוב. בן חיים, אין שריקה לעבירה. זמיר, עכשיו הכדור אצל קאבה, מאבד אותו ללוקמן. זמיר מכניס כדור לא טוב. יש עבירה, כדור חופשי לזכות מכבי פתח תקווה, עמדה. שימו לב לפגיעה הזו של מוסה בזמיר. שמואלביץ' בצדק לא עצר את ההתקפה של מכבי פתח תקווה. פרדה מכניס את הכדור הזה לתוך הרחבה. נגיחה הייתה שם של זמיר והצלה מן הקו של מוסה. בן חיים, קניוק רחוק מהמסגרת. תרומות יפה של זמיר, אבל מוסה עושה את העבודה. זמיר, טל בן חיים, כדור דאו גולדנברג, זמיר מקבל מול אברהם, פרדה. טל בן חיים, נקודות בלבד. הפועל חיפה 4 נקודות. הנה הטבלה העדכנית, הפועל חיפה על 40, באר שבע עם 39, מכבי פתח תקווה תיקון חברים, 36, לא 37. אנחנו עכשיו עם כדור חופשי לזכות ראשון לציון אחרי העבירה על אברהם. טוב. תנועה יפה של זמיר. כדור מגיע לטל בן חיים. זמיר ו... שוב זמיר. ניצן דמרי מחזיר את זה לזמיר מול משפטי. קרן. עוד... זהו זמיר, יכול להכניס את הכדור לבן חיים. אבל מאיו ראשון, ויש נבדל של בן חיים. מאיו משחק מצוין בהגנת ראשון לציון. האמת שהוא סגר לפינה הזו, ודווקא לפני הבעיטה של גומז הוא עשה תנועה לכיוון מרכז השער. עוד קצת יותר עוצמה עם היד. זהו זמיר שמגיע אל הכדור הזה. הלל מוסה עליו, בן חיים. בן חיים רוצה למשוך את הזמן שם ליד דגל הקרן. עכשיו הכדור אצל זמיר. פרדה, נתקל בבל פרדה.
בן חיים והנגיחה של זמיר מעל השער. פעולה טובה פה של בן חיים, נכנס דווקא מקו ימין לכיוון האמצע עם רגל שמאל, יופי של הר... כדור אצל פרדה. דגו שומר טוב על הכדור, עכשיו זהו זמיר. מה היה איתו? פרדה לזמיר עם הביתה ודלל עוצר. יפה יפה, יפה יפה מאוד, חילופי מסירות מצוינים, יופי של שיתוף פעולה בין שחקני החלק הקדמי של פתח תקווה. זמיר, יש עבירה של דור הלוי,